וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, עד מתי לעדה הרעה הזאת אשר הם מלינים עליי את תלונות בני ישראל אשר הם מלינים עליי? שמעתי אמור עליהם, חי אני, נאום אדוני אם לא, כאשר דיברתם באוזני, כן אעשה לכם במדבר הזה. יפלו פגריכם וכל פקודיכם לכל מספרכם מבין 20 שנה ומעלה, אשר עלינותם עליי, אם אתם תבואו אל הארץ אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה. כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון ותאפכם אשר אמרתם לבז יהיה, והבאתי אותם וידעו את הארץ אשר מאסתם בה, ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה, ובניכם יהיו רועים במדבר 40 שנה ונשאו את זנותכם עד תום פגריכם במדבר במספר הימים אשר תרתם את הארץ 40 יום, יום לשנה, יום לשנה תשמו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי, אני אדוני דיברתי, אם לא זאת אעשה לכל העדה הרעה הזאת הנועדים עליי במדבר הזה, איתמו ושם ימותו, והאנשים אשר שלח משה לתור את הארץ וישובו וילינו עליו את כל העדה להוציא דיבה על הארץ וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני אדוני, והושע בן נון וכלב בן יפונה חיו מן האנשים ההם ההולכים לתור את הארץ. וידבר משה את הדברים האלה אל כל בני ישראל, ויתאבלו העם מאוד וישקיעו בבוקר ויעלו אל ראש ההר לאמור, הננו ועלינו אל המקום אשר אמר אדוני כי חטאנו. ויאמר משה, למה זה אתם עוברים את פי אדוני? והיא לא תסלח, אל תעלו כי אין אדוני בקרבכם, ולא תנערפו לפני אויביכם, כי העמלקי והכנעני שם לפניכם ונפלתם בחרב, כי על כן שבתם מאחרי אדוני ולא יהיה אדוני עמכם. ויעפילו לעלות אל ראש ההר, וארון ברית אדוני ומשה לא משו מקרב המחנה, וירד העמלקי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום ויקטום עד החורמה. וידבר אדוני אל משה למור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם אשר אני נותן לכם, ועשיתם איש של אדוני עולה או זבח לפלנדר או בנדבה או במועדיכם לעשות ריח ניחוח לאדוני מן הבקר או מן הסון, ויקריב המקריב קורבנו לאדוני מנחה סולת עיסרון בלול ברביעית ההין שמן ויין לנסך רביעית ההין תעשה על העולה או לזבח לכבש האחד או לעיל תעשה מנחה סולת שני עשרונים בלולב השמן שלישית ההין ויין לנסך שלישית ההין תקריב ריח ניחוח לאדוני.